שלום, מה אתה רוצה לשלוח? חבילה או מכתב? המכתב, וזה לאישה שלי אני לא רוצה לשמוע. והשם שלך... מהר, אוקיי. לאן אתה השם רוצה? שלך, ואנה הקלוקית ללחנו. שקט. סליחה. לאן אתה רוצה לשלוח? היא מאוד... לאן אתה רוצה לשלוח? לאן אתה רוצה לשלוח? מהר. אני רוצה... יאללה. אני רוצה... לחוץ לארץ? לחוץ לארץ, לאיראן. לאישה שלי, ואנה הקלוקית. האם אתה רוצה לשלוח בדור מהיר, כי זה לאישה שלי באיראן, והשם שלה... מהר. ואנה הקלוקית. מבינה. האם אתה רוצה עוד משהו? בולים, גלילות? לא, כי זה לאישה שלי באיראן, והשם שלך ואנה הקלוקית. והיא מאוד כיף להיות עם... זה כיף להיות איתה. היא שמנה? לא! כן. היא שמנה. אתה רוצה בולים? לא! לא בולים? לא, יש לי בולים, אז זה פה. רק רגע. הנה. בולים? בולים. אתה רוצה עוד בולים? לא, יש לי... 1, 2, 3. יש לי 3, וזה... זה מספיק. זה מספיק. בסדר. איך אתה רוצה... והיא מאוד שמנה, והשם כמו שלה... פיל? כן, היא פיל. פיל בארן? לא, היא לא פיל, היא פילה. פילה? והשם שלך, ואנה הקלוקית. איך אתה רוצה לשלם במזומן או כרטיס אשראי? אין לי כרטיס אשראי ואין לי מזומן, אז מה אני לעשות? אני חושבת שאתה מוכרח לא, קווין דורנט made a shot! לעבוד פה בדור. מה? אני חושבת שאתה מוכרח לעבוד בדור. עכשיו, אם אין לו כסף במזומן או כרטיס אשראי. אבל זה צריך להיות באיראן במחר. נו, יש... אבל אין לי כסף לשלוח את זה! אני מוכרחה... והשם שלך, ואנה הקלוקית. אני מוכרחה לראות את המנג'ר. מה? מנג'ר. מנג'ר? כן. מנג'ר! ואני מפחדת מהוא. נו? מזומן או כרטיס אשראי? אין לי כרטיס אשראי, אז אני אתן לך את המכנסיים שלי. אוי גבות. לא. כן. לא. הם היה $20 באוד נייבי. אוקיי, זה בסדר. תודה רבה. להתראות. להתראות.